שלום, שמי לי דוברובסקי, אני פיזיותרפיסטית נורו-התפתחותית מבית מיבלה, תל אביב. הדגש הגדול של השכבה לבטן בזמן ערות הוא חשוב מאוד בשביל ההתפתחות התקינה של הילד. תינוקות רבים קצת מתקשים בהתחלה לשכב על הבטן, ולכן יש דרך נורא נעימה וטובה לשני הצדדים. נמצאת איתי פה גיל, בת חודש וחצי. אני שמה את גיל בשכיבה עליי, על הגחון, נשענת על משהו שנוח לי, ובעצם יוצרת איזשהו שיפוע. גם כאן אני אארגן את המנח של גיל, עליי, ואני יכולה לקרוא לה, לעשות קצת פו אפילו על המצח, ובעצם לעודד אותה להרים את הראש מהמשטח. גילי, תותי. בצורה כזו בעצם מה שקורה זה מרכז הכובד של הגוף יורד למטה כלפי האגן, ואז מתאפשר קצת פחות עומס על הצוואר ועל חגורת הכתפיים, ובעצם אני עוזרת לגיל להרים את הראש. שלום. שלום. את רוצה לישון בעיקר.